en muzika זה... זה... קטנה. יאללה, אתה מוכן? יש? זה על מצב יוני בכלל? כן. קריט. אתה עבר שם? פה, מה זה? אחת איתו. אבל אתה עושה שגם יהיו בטל. מה? אבל יהיו. אה! מה זה? כן, שואל קריט. קריט, קריט. עכשיו תקריב את הסרגל לאדון גיא. עכשיו יש לך 18. שימו לב, 20, מעל. מה 20? 20 סנטימטר. מה 20? 20, 18. אולי אני צריך לעשות פה? לא. סידרתי, זה מדעתי. זה לא 20, זה 18, סטלן. סטלן זה טוב. כאן? כן. אתה מוכן, דני? זה עושה 45 שניות. 4. אני אגיד לך את הזמן, אל תדאג. 5. אני אגיד אותו. 6. 7. עברה דקה. עשרים שניות עברו. חצי דקה עברה. דקה 45. עשר שניות? חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, שתי דקות. שניות שלמות. תנוח. יאללה, יש לך עוד 5, 4, 3, 2, 1, 3 דקות. קדימה.
כבר חצי דקה. קדימה, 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 קדימה. דני, מפה אתה עכשיו מקשיב. יאללה, תן, תן, תן. קדימה, קדימה, קדימה. 3:40. עוד 4. קדימה, קדימה. 15 שניות. כמה נשאר לי? שנייה, עוד 3. 15 שניות. 2. בסיבוב הזה. 3:55. עוד 1. קדימה, קדימה. תמשיך, אחי, תמשיך. 4 דקות. תמשיך, תמשיך, תמשיך. תמשיך, קדימה. שני, דני, 12. חולים. טוב, טוב, טוב. 1. 2. ארבע ארבעים, ארבעים שלוש, ארבע ארבעים חמש, טוב, תודה.